אנחנו ערוץ 20, משאל עם, 18:00, כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, והפעם אנחנו רוצים לדבר איתכם על הסכמי השלום שממש יורדים עלינו כמו טיפות הגשם, פטריות של הסכמי שלום. כבר יש 3 הסכמים, אבל עוד הרבה בדרך. האמירויות, בחריין, ועכשיו סודן, ועומת אומן, ויש לנו גם את בדרך את סעודיה, ואנחנו פשוט לא מאמינים. המון המון הסכמי שלום. מה כאן חושבים עליהם בירושלים? תכף נדבר עם כולם כאן, נשאל משאלה, ניתן ציונים, בסוף נותן שקלול אמיתי מלב אל לב, לא דרך סוקרים ולא דרך פרשנים. אנחנו עם העם בירושלים. מעברון ומתחילים. יאיר, מה שלומך? אז שלומי טוב. ברוך השם. אז יפה, השאלה ששאלנו אותי, מה שלומך, היא שאלה מאוד חשובה. אז תענה. זאת אומרת, מה שלומך זה איך השלום שלך עם עצמך. אוקיי. איך השלום שלך עם בורא עולם. נכון. ואיך השלום שלך עם העולם. ואיך השלמות שלך עם עצמך, בורא עולם והעולם. זה דבר ראשון, מה שלומך? אם התחלנו לדבר על השלום. ודבר שני, אחרי מה שלומך, איזה ציון אתה נותן לביבי נתניהו על ההסכמי שלום שהוא עושה? אוקיי, ביבי נתניהו עומד בלחצים אטומיים. אטומיים. מה זה מסתמנת בלחצים אטומיים? בעצם אנחנו, עם ישראל, כתוב שבשעה שמלך המשיח בא, הוא עומד על גג בית המקדש ומכריז, ענבים, ענבים, הגיע הזמן גאולתכם, ואם אין אתם מאמינים, ראו באורי שזורח. יפה. כתוב באותה שעה מבעיק הקדוש ברוך הוא אורו של משיח, וכל מי שלא האמין נהפך להיות אפר תחת רגלי הצדיקים. האפר הזה, זה אומר, יכול להיות... ועכשיו לציון, יאיר, איזה ציון אתה נותן לביבי נתניהו? אני נותן ציון לביבי נתניהו, אני אגיד לו... בין 1-10. בין 1-10, אוקיי, בוא נזכר בהסכם אוסלו. לא, עזב אוסלו. בוא נזכר בהסכם אוסלו. הסכם אוסלו גם היה 3. היה את קלינטון, היה את רבין, והיה את מי? ערפאת. והיה את ערפאת. הם עשו הסכם שלום באוסלו. אבל עכשיו ההסכם שלום בעצם, שאנחנו עושים איתם, זה בעצם... שלום בעד שלום. שלום בעד שלום, אנחנו שולטים עליכם. אז כמה אתה נותן לו? איזה ציון? אם אנחנו שולטים עליכם, אני נותן לו ציון 100. 10. 10 מיעיר. ולמה? תסביר את הנימוק. למה? כי הוא עמל, טרח, יגע, וגם קיבל את שכרו. 10 לביבי נתניהו מיעיר. אוקיי, דבר ראשון, אבל עכשיו לגבי מכירת הנשק. כתוב ש... הווה מתלמידיו של אהרון הצדיק. אוהב שלום. רודף שלום. ורודף שלום. אוהב את הבריות. ומקרבן אל התורה. ומקרבן אל התורה. יש לנו את דניאל סלומון. מה, זמר? יושב ראש אגודת הסטודנטים של אוניברסיטת אריאל. וואי, וואי, מה אתה עושה בירושלים? מה אני עושה בירושלים? גם אני שואל את עצמי. באנו עכשיו מהפגנה. איזה הפגנה? מול המועצה להשכלה גבוהה והוועדה לתכנון ותקצוב. שמה? על כך שלא מתייחסים לסטודנטים במדינת ישראל. על כך שהשכר לימוד לא יורד. על כך שבוועדות בכנסת כל היום טוענים שיש הוצאות כל כך גבוהות של המוסדות בנוגע ללמידה מקוונת, אבל אף אחד לא יודע להביא את הנתון. אתם רציניים? זה האקדמיה, זה המנהלים של האקדמיה במדינת ישראל. המסר שלך עבר, אני כבר מבטיח לך. אני מקווה מאוד. זה בסדר, אבל אנחנו פה באיזה נושא אחר, אם אתה יכול לעזור לי בו. בטח. אנחנו מתעסקים עם הסכמי השלום, שקרו כרגע אמירויות. סודן. בחורן, סודן, שזה כמו פטריות, אתה יודע, אין סופיות כאלה שקופצות לנו עכשיו בחורף, ויש עוד בדרך. צריך לתת ציון לביבי נתניהו, רק על השלום. רק על הסכמי השלום. אתה יכול לתת לי בין 1-10 ציון כזה. תשמע, אני... זה שאלה מאוד קשה. בכוונה, זה הסיבה גם שאתם שואלים אותה. תשתדל, תשתדל. הייתי נותן לו 6.5. אז תסביר למה לא 10, למה 6.5, למה לא 1? למה לא, אז בגלל שיש פה את כל העניין של המטוסים, שעכשיו עוד לא יודעים אם זה נכון או לא נכון, ובאוגוסט כל הכתבות מראות בעצם שהוא מבטיח שזה לא יהיה, והם לא ייתנו שום דבר. אז השלום לא כל כך שווה. אבל מצד שני, כן. הסכם עם סודן, שהעבירו שם הרבה מאוד נשק לעזה, זה כן דבר שיכול לעזור לנו מבחינה מדינית. שמעתי גם סעודיה בדרך.
וגם סעודיה וגם טראמפ, אם אני לא טועה, אמר שהטלפון הראשון יהיה מאיראן, במידה והוא ממשיך. נקווה, אם במידה ואיראן באמת. אז רק 6.5. 6.5. יפה. לא, נימקת את זה יפה בגלל ה-F-35. כן, זה בדיוק. זה הבעיה שמעיבה על השמחה. תמיד יש איזה... אחד מהבעיות שנוצר זה לאיבוד האמונה של הציבור הישראלי בהנהגה. זה התחיל בביבי, כמה שאני ימני, זה מתחיל בביבי וזה מגיע לעיריות וזה יורד לאט לאט בכל מקום במדינת ישראל. ועכשיו כל דבר טוב שקורה, אתה מרגיש שיש שם איזה משהו... אפילו שזה טוב, זה לא טוב. יש שם איזה משהו מתחת שתמיד ישחילו לנו. אבל שלום, מה רע בשלום? זה שלום בעד שלום. הלוואי. הלוואי. הלוואי, אם זה יבוא עם איראן ביחד, וזה יבוא עם שאר מדינות ערב. אז 10. אז 10, כן. גדול. מה שלומך? כבוד גדול. אתה כבוד. מה זה, גדלנו עליך. אני גדלתי עליך. כולם פה עוברים, אתה לא שומע? עודד, עודד מנשה, עודד מנשה. איזה כיף, איזה כיף. איך קוראים לך? דביר. מה אתה עושה בירושלים? גם אני, גם אנחנו באנו מההפגנה, היינו מאוד מפגינים. אני יודע שיש לך הרבה מה להפגין. מאוד מפגינים. אבל אני רוצה לנתק אותך מזה ולקח אותך לנושא אחר, שזה הסכמי השלום שעפים לנו פה ככה במהירות. התחלנו עם האמירויות, עברנו לבחריין, עכשיו סודן. זה הולך לדברים שלא חלמנו. ואיזה ציון אתה נותן לבי מתנאו? בין 1 ל-10. 1 הכי נמוך, 10 הכי גבוה. תשמע, אני לא אכנס לציונים, אני גם לא מבין כל כך בהסכמי שלום. אני חושב, פגרויות. אני חושב שזה הרבה יותר קשה, הרבה יותר קשה. אני חושב שההסכמי שלום קודם כל צריכים להיות בינינו. בארץ הרי אחיו ניצח בכל המלחמות כי העם היה מאוחד, נכון? אז זה דבר ראשון, קודם כל שהעם יהיה מאוחד. אז המסר עובר קודם כל שלום בינינו. שהדברים יהיו פה, וזה עוד לא קיים. שההתרכזות תהיה אצלנו. אנחנו כאילו הפגנו היום... אבל בכל זאת, מה שקרה עד עכשיו... נחמד. אם אתה מתעקש, ממש נחמד. ממש לא. מה זה ציון נחמד? תן לי מספר. אפילו יפה מאוד, אני לא אגיד שלא. מה, 7-8? אבל פשוט אנחנו, קשה לנו להתעסק. 7-8? 9-10? בכיף, מה שתרצה. 8? תציין בשבילי, אני אגיד לך למה, כי קשה לנו להתרכז בזה. אנחנו באמת כל היום מתעסקים... אבל עדיין קורה פה משהו מטורף. בסטודנטים שלנו, מדהים, אבל זה לא... לא יזיק לנו. זה לא, אבל זה גם לא עוזר לנו. למה? עכשיו, כרגע, בנקודה הזאת... למה יהיו עסקים, יהיה פה משחק... העם נמצא במצב הרבה יותר קשה. אתה יכול להסתכל, אנחנו כלום, היינו, אנחנו 1/200 בהפגנה הזאת. למה קשה? בוא תסביר לי מה קורה. אנחנו מרגישים... שתף אותי, כמו שאמרתי, אין, כאילו, קודם כל האחדות, קשה מאוד לראות, היום אתה רואה אנשים, כאילו, כל היום רבים אחד עם השני, הוא יותר טוב, הוא יותר טוב. בסוף אנחנו, אני כאילו חוזר לנקודה הזאת, כי אנחנו חיים אותה. אתה יודע, בתור סטודנטים אנחנו לא מרגישים שהם מתייחסים אלינו. אתה רואה פה את החבר'ה באמת, וזה כלום עוד מההפגנה, היינו פי כמה וכמה. שמה, מה מרגישים? מה... שלא, עוד פעם... סופרים אותם. שמסתכלים על דברים אחרים. אנחנו עכשיו מתרכזים בהסכמי שלום שהם בחוץ, אבל פה בפנים. החבר'ה פה, כאילו, יש לנו סטודנטים, אני רואה, באים אליי עם טענות מטורפות. צריך לדאוג גם לסקטור הזה. אנחנו אמנם לא מנדט בבחירות, כי כל אחד מהסטודנטים, הוא מצביע לשמאל, והוא לימין. הקורונה גם שואת פה על הראש. נכון, נכון. יש פה את העניין התחלואה, צריך להוריד, וכלכלה. בחינות, אנחנו אנשים בוגרים. באמת, אנחנו מבינים הכל, הכל. אבל אנחנו יודעים שבמקום לעשות דברים אחרים, אפשר גם לעשות את זה. אז מה אתה מבקש? תן לי איזה משפט מסר אחרון אחרי שאמרת שנותן 8 לביבי. אני מבקש מהעם. באמת, זה מה שכואב לי, אתה יודע, אני נכנס היום לפייסבוק וברשתות, אתה רואה כל היום ריבים. תנסו להכיל אחד את השני, לא מלמעלה, אני מדבר אלינו. תנסו להכיל את אחד השני. יפה מאוד, אהבה. כמו שאכלת אותי, למרות שלא רצית את מה ש... אני אכלתי אותך באהבה, וזה עוד כלום מה שאני יכול עוד להכיל. אז זה הכל, להכיל אחד את השני. תודה רבה. צדיק. בואו, קדימה. יש עוד איזה מישהו שרוצה להגיד איזה מילה? רודם, בואו. תומר, איי, זה כיף. זכינו, זכינו, זכינו. שלום לך, מה שלומך? שלום, מצוין, מה שלומך? שמך עוד פעם? עודם. עודם? יש לנו, עודם זה שם יפה. תודה רבה. למה קורא לך עודם? זה אבן חן מהחושן. וואו, מה את עושה בירושלים פה בהפגנה? אני פה, הייתי בהפגנה מול משרדי המל"ג. אבל זה להיט היום, כל יום עושים הפגנות. כן, אנחנו, באמת חשוב לנו להילחם על מה שאפשר בשביל הסטודנטים. נכון, כשהסטודנטים יהיה טוב. אבל בלי קשר לסטודנטים ועם קשר, יש גם הסכמי שלום שעשו פה באוויר. זה היה תהיינו אמרויות, בחריין, סודן, וזה בכל זאת מרגש, כי זה דברים, זה היה פעם נשמע חלום. רק שלום, כשיש שלום. איזה ציון נותנת לבי מתנאו להסכמי השלום שלו? בין 1 ל-10. בין 1 ל-10, 10 האמת. אני חושבת שהוא מקדם את זה בצורה נפלאה, אבל... אבל מה? כן, אני חושבת שהוא מקדם את זה בצורה מצוינת. אבל אמרת אבל, אמרת אבל. אני אומרת אבל בגלל שעכשיו אנחנו כאן באמת בשביל הסטודנטים הזה יותר... לא, אז תגידי, מה היית רוצה שיהיה עוד? בשביל הסטודנטים? שבכלל, שהחיים שלך יהיו יותר יפים ומושלמים. אני אדבר לא רק בשמי, לא בשם החיים שלי, אני חושבת שבשם הסטודנטים כולם. כולם באמת רוצים ללמוד ולהצליח, ובשביל הכלכלה, דור העתיד שלנו בעצם, הסטודנטים. חשוב לנו באמת
שהסטודנטים יצליחו בצורה הכי טובה שיש, וכרגע אנחנו רואים שהמון סטודנטים, כל סטודנט חמישי חשב לפחות לעזוב את הלימודים, וכ-35% נקלעו למצב כלכלי באמת קשה. אז כמו שביבי הצליח בעשר עם כל השכמי שלום, שיצליח ככה עם הסטודנטים. כן. חשוב לנו שישימו גם את הדגש על זה, שלום זה באמת חשוב, וכל היחסי ציבור והכל, אבל לפעמים צריך להסתכל גם לבפנים, לאזרח הקטן, לסטודנטים שנמצאים כאן, ולא רואים אותם כל כך, ובאמת צריך לתת ולהשקיע בהם, כי הם כרגע בתחתית שרשרת המזון. אותי שכנעת, בת כמה את? 24. וואו, אם ככה תלחמי על כל דבר, את תגיעי לדברים מופלאים. אני מקווה, תודה רבה. מה שלומך? שלום, נעים מאוד. נעים לי מאוד, נעים לי, שלום. לי, הזכות היא שלי. שמח אתה המלא? הגיבור ילדות שלנו, מה זה? גדלנו שלי. עליך. איך קוראים לך? נוי בוכניק. בוכניק? כן, בוכניק. ואת שמעת על ההסכמי השלום של ביבי נתניהו? שמעתי. בחריין, סודן, כן. אמירויות? שמעתי. מה את אומרת? איזה ציוד הייתי לו בין 1 ל-10 על כל ההסכמים האלה? הייתי נותנת לו 7.5. תסביר אבל למה? אני חושבת שזה לטובת המדינה, שזה באמת משהו שיכול לקדם אותנו. ולקדם גם את הכלכלה. אבל אני חושבת שכדאי גם להכניס פה, להוסיף עוד משהו, עוד פן לטובת הסטודנטים. בסופו של דבר אנחנו פה, אנחנו מאגודת הסטודנטים באריאל. מה זה קשור לשלום עם האמירויות הסטודנטים? לא, זה נושא אחד, אבל אני חושבת שצריך לתת פה גם פן לסטודנטים. עכשיו חזרנו מההפגנה בשביל הסטודנטים, בשביל שיורידו לנו את השכר לימוד, שיתנו קרנות סיוע, שיעזרו לסטודנטים להשתלב. אז אומרת שכמו שאם יהיה טיפה מוריד מהעניינים של השלום, היה לו יותר זמן לסתק עם הסטודנטים, בגלל זה 7.5. אני לא אומרת משהו על חשבון משהו, אני מבקשת עוד משהו לטובת הסטודנטים. הוא עשה פה מהלך יפה מאוד לטובת מדינת ישראל, אני מקווה שבאמת כל המהלך כולו יבוא לטובתנו ולא יהיה משהו שיבוא לרעתנו בסופו של דבר, ואני מבקשת שיסתכל גם על עוד פנים של העם שלו. שיבוא לטובת הסטודנטים. הדבר הזה שההצלחה הזאת תגיע לעוד מקומות. אנחנו רוצים לראות אותי, לראות שההסכמים האלה אכן עובדים והם טובים והם אין להם שום שפנים מהכובע, את אומרת גם. כן, אני באמת, אני מאמינה בראש הממשלה שלי ואני מאמינה שמה שהוא עושה את זה לטובתנו ושהוא לוקח את כל האספקטים בחשבון ואני מקווה לראות תוצאות בעזרת השם. אז 7.5, תראי 7.5 זה לא כל כך עובד, או 7 או 8, אמרו לי פה המפיק. אוקיי. שאלה טובה, 7. שבע? שבע. שבע. מעניין, שבע. שבע. טוב, משהו להגיד ככה לסיום? לא, תודה רבה לך. משפחה, נישואים, התחתנת כבר? לא, עדיין לא. זה הזמן. בעזרת השם. עכשיו שאתה גם חופש מהזה, והלימודים לא כל יום, אז אפשר לצאת לזמוע זמן. אנחנו רוצים להגיש לפרסמות, אני יכול? בוודאי. פרסמות וחתונה ופרסמות. חזרתם, אנחנו איתנו בשידור בערוץ 26 וקצת בערב, והרבה בערב, לא כבר לא קצת. אנחנו כאן בירושלים, מחנה יהודה, משאל עם מלב אל לב, לא עם סוקרים ולא עם פרשנים. אנחנו רוצים לשמוע בקולנו, באוזנינו, מה העם חושב על הסכם השלום של ביבי נתניהו כאן עם האמירויות, עם בחריין, עם סודן, איך זה קורה, איך זה קרה, מה אומרים? פה העם, שלום אלון. שלום עודד. מה אתה אומר על ההסכמים האלה, הרבים, שעוד יהיו גם בדרך? אני מקווה שיגיעו להסכם מעולים, להצלחות. ציון בין 1 ל-10 לביבי? נותן לו 9. מדוע? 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 כי בהסכמי השלום ובכל ההתנהלות הפוליטית מול העולם, מחוץ למדינה... הוא יודע את העבודה. הוא עושה את העבודה בצורה מצוינת. אבל? אבל יש עוד הרבה דברים בתוך המדינה, בתוך העם, הסטודנטים, האוכלוסייה המוחלשת. שמה? שבסופו של דבר אנחנו צריכים לראות הנהגה גם בפנים. אנחנו רואים הנהגה החוצה, אנחנו רואים הנהגה שמתנהגת מאוד מאוד, מייצג אותנו בהסברה מטורפת מול, ארצות העולם. אבל בתוך המדינה, בתוך העם, בתוך האוכלוסיות, על כל גווניה יש איזה שהם פערים וחוסר כנות ופערים מאוד מאוד משמעותיים בין האזרח בסוף לבין הממשלה. ואני מאוד מאוד מקווה שבעצם יהיה גם תהליך גם בתחום הזה, שביבי עם כל העוצמה שלו וכל הגדלות שלו ידע לבוא ולעשות גם את המהלך בתוך המדינה. ואתה יודע שבסוף הדבר, הדבר הזה של הקורונה, שהוא בעצם מביא את כל הברוך פה, את החורבן הגדול, בכל העולם, הוא פרובלמטי מאוד. כן. זאת אומרת, אתה פותח קצת לכלכלה, אתה עושה תחלואה, אתה סוגר לה, אתה עושה תחלואה, אתה עושה לכלכלה, ואז זה נפגע. אני אומר, איך שאתה לא זז, אתה הורס משהו בדרך. נכון, והדבר הזה זה בגלל שצריך לפעול בתוך העם, בתוך המדינה.
כלומר, בחול, בחול מה שקורה בחול, בסדר גמור. הם, כל אחד אחראי למקום שלו. אנחנו פה צריכים להיות אחראים על עצמנו. גם כמדינה וגם כממשלה שבעצם צריכה לראות מה האזרחים צריכים. כלומר, איך אנחנו לא פוגעים לא בכלכלה ולא באזרחים, וגם איך אנחנו שומרים על הבריאות. שמענו, רשמנו 9 על ההסכמים של, של השלום, אבל בכל מקרה אמרת דברים נכונים על ביבי. אני מודה לך, אתה כבר חוזר ללימודים עוד מעט בקרוב, בעזרת השם. חזרנו כבר, תואר שני. אתה תהיה דוקטור בסוף. זה הכיוון, דוקטור לרפואה. הרגשתי אותך, הרגשתי אותך. לרבה. טוב, יפה, תודה רבה. קדימה, אשר, בוא אשר. תודה רבה, אלון, כל הכבוד, כל הכבוד, אלון. בוא אשר, אני אראה אותך יותר. אשר, מה קורה, צדיק? ברוך השם. מה אתה עושה בירושלים? אנחנו באנו לפה לשוק מחנה יהודה. מה, לקנות דברים הביתה? לקנות מאכלים? אנחנו מתעסקים בתחום הנדלן, אז... אז מה, אתה בונה פה? בעזרת השם. מה בונים? היינו פה באיזושהי פגישה, ובאנו לשוק לראות מה קורה. יאללה, גדול, ותגיד לי, אתה שמעת על ההסכמים של השלום עם ביבי נתניהו שהתחיל אמירויות, בחריין, עכשיו סודן, עוד כמה דברים בדרך. מעולה. יש לך ציון לתת לביבי בין 1 ל-10 על ההסכמים האלו? תראה, לקרוא את ההסכמים לא קראתי, אז ככה שאני לא יכול להגיד מה. אבל מה שאתה רואה ככה בחדשות... הכוונה היא מצוינת, בטח. איזה ציון? 8. וזאת מדוע? למה לא 1? למה לא 10? כי עצם העובדה שיש איזושהי שינוי במזרח התיכון, זה קודם כל ראוי לאיזושהי הערכה. כן, נכון. ואתה רואה גם את ככה על פניו, את התוכן של ההסכמים. נראה טוב. אז למה לא 10? סתם שאני יודע. כי זה בשביל החוסר ידיעה. אז אתה לא יודע את הכל פיקס? לא יודע את הכל פיקס, אז אני אומר 8. שיהיה לנו על מה לשאוף גם. אבל כן, עם סודן, קודם כל זה הסכם שלום אסטרטגי יותר. אנחנו לא צריכים איתם הסכם שלום באמת. הם החצר האחורית של איראן. אבל לדובאי ניסה. אה? לדובאי ניסה, לאמירויות ניסה. לדובאי ניסה, למה לא? כן, אבל עם סודן, אנחנו רואים שם את הדברים החשובים יותר מאשר שלום. רואים שם שזה החצר האחורית של איראן. להחזיר את המסתננים למדינה שלהם. לא רע, זה לא רע. נעשה את ביזנס עם האמירויות, נכניס קצת כסף לארץ. כן. לא רע. לא, בכלל לא. אתה כבר נשוי, ילדים, משפחה? אני נשוי, יש לי 4 ילדים, ברוך השם. כל הכבוד. כן, עוד מעט אני מדביק את הפער. אז תגיע ל-5, כבר הגיע ל-8. אני תמיד אעקוף אותך. אין בעיה. כל הכבוד, אשר, אתה שמח אותי מאוד. אז 8 מאשר. 8 מאשר, ויש גם את אביעד איראני שהוא... אביעד, בוא. זה השותף שלי. הוא ביישן? אה, יפעת. בסדר, עודד אמר להרים ידיים. תודה, אובי, תודה רבה. כל הכבוד. יפעת, בואי, יפעת. מה שלומך, יפעת? מיבנה. יפעת מיבנה, שבי. אהלן. מה יבנה עושה בירושלים? באנו לחגוג יום הולדת לבעלי. וואי, בן כמה הוא? 43. כמעט הייתי. וכמה אתם ביחד? כמה זמן כבר? 18 שנה. וואי, הרבה זמן. כן. עם אותו אדם כל הזמן? עם אותו אדם כל הזמן. לא נמאס לך כבר? לא נמאס לי בכלל. כל הכבוד. יפעת, אנחנו מדברים על הסכמי השלום של ביבי נתניהו. התחיל עם אריות, עכשיו שמענו בחריין, שמענו סודן. כל יום יש פה מדינה חדשה שקופצת, שלום, בכל המזרח התיכון משתנה לו, וזה יהיה ציון, צריך לתת לו ציון בין 1 ל-10 על הפעולות האלה. איזה ציון נותנת לו? תראה, אני זוכרת שקראתי פעם ספר שביבי עצמו כתב, שהוא מדבר שאם באמת עם הפלסטינים כרגע לא ניתן לעשות שלום, אבל אם נעשה שלום עם כל העולם הערבי, לא תהיה להם ברירה. יפה. אז יש מצב שהוא בדרך הנכונה. הוא עושה עבודה יפה. עושה עבודה, אני חושבת שזה עבודה של שנים, זה לא משהו שקרה היום. אבל בכל זאת, כמה זה ציון ניתן לו בין 1 ל-10? אני חושבת שזה מצוין. מצוין? זה לא אומר לי כלום. 10! הלו! כאילו הכל פיקס. לגמרי. בקטע הזה אנחנו מבורכים. אני חושבת שכן, כל שלום זה יכול להיות מבורך. אוקיי, מה את עושה בחיים? אני מנהלת בית ספר לתכשיטים. וואי, איזה יופי, שלום. זה נקרא חרוס כזה. כן. ומגיעות אלינו נשים ולומדות איך עושים תכשיטים. וואי, וואי. ויש לך ילדים? כן, 3. הם גם בחגיגה פה עם האבא? לא, אנחנו לקחנו יום כיף עם עצמנו. מה שנקרא, אחד על אחד. אחד על אחד עם עצמנו. הם בזום, בזה. חשבתי שתשאל אותי שאלות הרבה יותר אקטואליות כרגע. למשל, מה יש אותך? סתם, עכשיו הנושא של הקורונה זה נושא מאוד מאוד מעיק. אז מה מעיק? מה מעיק לך? תספרי לנו. מעיק שאני חושבת שקצת יצאנו מפרופורציות. תסבירי, למה? אני חושבת שסגר אחד ועכשיו סגר שני, ולא ברור מה יהיה בסגר השלישי, זה...
לא טוב. זה לא טוב, זה לא תוכנית. אז מה, אבל מה עם התחלואה, מה יהיה? אז בדיוק, אני שילמתי מספיק כסף למיסים בשביל שהאנשים הגדולים ימצאו את הפתרונות. לא עניין של לשאול את העם ולהגיד, אוקיי, מה הפתרונות? מה זה מה הפתרונות? שילמתי לכם כסף? תמצאו פתרון. טוב, אני אחשוב על זה גם, אני אחפש את זה עם תשובה. סגור. ועכשיו אנחנו פה עם אלעד, מה שלומך אלעד? מה נשמע? אתה צלם? כן, בזמני הפנוי. מה אתה עושה במקור? אני כרגע תלמיד, כי אתה מתבדד מבאר שבע. ואתה מצלם בזמנך הפנוי? כן. והתלמיד כבר מבוגש, 18 זה כבר נכון, 18? כן, עוד מעט וחצי גם. יאו, איזה יופי. אתה מכיר את ההסכמי השלום עם של ביבי נתניהו עם מרויות, בחריין, סודן, עוד כמה? תן לו ציון בין 1 ל-10 על כל ההסכמים שהוא עשה. 10 לפי דעתי. יפה, מכובד, למה 10? למה כזה מושלם? כי זה מוביל אותנו לעידן חדש, מה שלא ראינו פעם. נכון. יש כאן פתח להמון דברים חדשים, להמון הזדמנויות, וזה צעד מבורך, ולפי דעתי לפניו אף אחד לא עשה את זה, ועכשיו ביבי בא ועושה את הצעד הזה בעזרת הממשלה. אז זה מאוד מבורך ושמח על זה. מבורך. כן. וזה מתאים, כאילו הרבה אנשים פה אמרו מקודם, אחלה, אחלה, אבל בתוך כל התקופה של הקורונה והצרות והכלכלה, עכשיו לא כך מעניין אותי שלום עם סודן וזה, אני רוצה פה, בארץ שלנו. נכון, אבל אנחנו צריכים לדאוג גם בשעת משבר לקשרי החוץ שלנו ולטפח גם כן אותם, ואולי זה טיפה מה שיוציא אותנו מכל המצב הזה. יפה, תודה. אז יפה, אתה אומר, מברך על זה בעשר, זה מושלם, זה בא טוב, זה מבסוט. מאוד. מה התוכניות בעתיד? בעזרת השם, לימודים, אקדמיים, ומשם להמשיך לחיים שלי. גר בירושלים? לא, באר שבע. איך, מה באר שבע? כן. אז אתה באת לטיול פה? כן, סוג של. כל הכבוד. תודה. אוהב אותך, מודה לך, אלעד, מכל הלב. תודה רבה לך. קדימה, כל הכבוד, זה היה אלעד. מרחל אדלשטיין. רחל אדלשטיין? נכון. קשור למשפחת אדלשטיין? אדלשטיין, אם הם לוויים, אז הם קשורים אליי. כן. אני הייתי ברמת השרון פעם וגרתי לא רחוק ממשפחת אדלשטיין. יעקב אדלשטיין זצ"ל, יצחק אדלשטיין, מכירה אותם? אז לי יש דוד ויוסי, והרב חנן אדלשטיין. וואו, זכית. הרב של יד ימינו של הרב טאו בהר המור. וואו, וואו, וואו. ויש ילדים, יש נכדים, יש נינים, ברוך השם. אבל מה עניינכם עכשיו? עניין לך עכשיו, ההסכמי השלום של ביבי נתניהו, שהוא עשה עם אמירויות, בחריין ועכשיו סודן, איזה ציון נותנת לו בין 1 ל-10 על כל ההסכמים האלו? 10? אין בכלל מה לדבר. תסבירי, מה זה מה לדבר? אנחנו חיכינו לזה כל הזמן. תראה, אנחנו רצינו שלום, היינו בדיוק היום, בדיוק היום דיברו על זה ברדיו קול חי. כן. תשמע, make sense. make sense. it will make sense. כן. הרי אנחנו היינו מוכנים לתת את היד, את הרגל ואת הקישקס של אימא. נכון. בשביל שיתנו לנו, אנחנו כבר לא רוצים להשמיד אתכם עד ההזדמנות הבאה. נכון, נכון. עכשיו שיש את כל זה, שיש את כל זה, מגישים לנו, מה מבקשים מאיתנו? מתנה. אנחנו פשוט שטופים פה בכזאת איבה, ואני יודעת למה. וגם הוא עושה שגיאות, אני אדבר על זה. אבל אל תיקחו מאיתנו את הדבר הגדול הזה שקרה עכשיו. זה יד השם בדבר הזה. פתאום לב מלאכים ביד אלוקים. פתאום משהו יתהפך אצלם. והם רוצים לעשות איתנו את מה שטוב להם גם, שיהיה כבר שלום פה סוף סוף. עכשיו, לא צריך להקריב את הפלסטינאים בשביל זה. אני יודעת שזה סתירת לחי כזאת בשבילם. הם היו קלף מיקוח בשביל כל עמי ערב. הם לא רלוונטי כבר. אין דבר כזה, הם אנשים, ואכפת לנו מהם, וסייב עריקת מקבל את הטיפול הכי טוב כאן. מי יודע מה הוא יגיד אחר כך. אבל אני מקווה שיגיד טוב. כי אנחנו עם מיוחד במינו, והקדוש ברוך הוא לא, ביידיש אומרים, God schluckt nicht mit beide hand. אלוהים לא מרביץ ככה עם שתי ידיים. תן לך לטיפה, אומר בובלה, מצטער, צריך לתת לך זפתה אחת. הקורונה הזה, אם היו באים הגששים, אתה יודע מה היו אומרים על זה? שלח לנו, וואלה, שלחנו לאוהים, מקרוב אחד, אפילו דוקטור טיחו לא רואה אותו במקרוסקופ, וחרפן את כל העולם. אבל יחד עם זה הוא פתאום עושה לנו משהו טוב. בואו נפריד את הדברים. הרופאה שלי שאלה אותי אם כבר הלכתי לבלפור להפגין. אמרתי לה, לא צריך, בלפור בא אליי, אני גרה בצ'רניחובסקי. בדיוק. זה על ידי. אלא מה? בואו נחזיק ראש על הדברים. לא לשפוך את התינוק יחד עם מאה אמבטיה. קרה לנו משהו עצום. בוא נגיד 10 לביבי על ההסכמים, כי זה חשוב וזה יפה. נכון. עכשיו אני אגיד לביבי המתוק שלנו עוד משהו, שכדאי לו לשים לתשומת ליבו. כן.
כשנתן הנביא בא לדוד המלך עם משל על כבשת הרש, והוא אמר לו, האם איש הזה בן מוות, דוד המלך לא המציא תירוצים ולא הביא עדי מדינה. הוא אמר, חטאתי להשם וקראת הבגד ונפל ברצפה. יש כאן יוהרה שאנחנו לא יכולים לסבול אותה. בגלל זה יש קנאה גדולה. לא מוכרחים שיהיה חדר שינה על האווירון. בגין ואליזה ישנו על הספה הפתוחה בסלון. אוקיי. יאללה. קדימה, רחל, תודה רבה. עם ישראל חי. עם ישראל חי וקיים ונושם. אנחנו נביא אתכם עכשיו ליד כמה שניות. בדיוק, אנחנו כמה שניות, אנחנו נעשה שקלול של כל התוצאות של הציונים ששמענו היום, ועוד כמה שניות, ניתן לכם את התוצאה הסופית, איזה ציון סופי משוקלל מקבל ביבי נתניהו על הסכמי השלום, כמה שניות, וחוזרים עם הציון הסופי. אתם איתנו, אנחנו כאן עם התוצאות הסופיות, אנחנו פתחנו פה במשאל עם אמיתי, לא דרך סוקרים, לא דרך פרשנים, לא דרך... אף אחד, אנחנו רוצים לשמוע את כל העם, באמת, אנחנו נבוא אל העם, לא מתווכים בדרך. ודיברנו פה עם הרבה אנשים שכאן נמצאים בירושלים במחנה יהודה, ושאלנו אותם על הסכמי השלום של ביבי נתניהו, שהולכים וגדלים ומתרבים, גיל מהמירויות, עבר לבחרין, עכשיו אנחנו עם סודן, ומי יודע מה יהיה בשבוע הבא. וביקשנו ממנו ציון בין 1 ל-10, וכל אחד זה רק ציון, מגבוה, מנמוך. שקללנו את כל התוצאות, מכל הכיוונים, ויש לנו תוצאה סופית. משאל עם עם תוצאה סופית של כאן, בירושלים, שעשינו כאן היום למענכם. והתוצאה הסופית, הציון שמקבל ביבי נתניהו להסכמי השלום בין 1 ל-10, הציון הסופי והמשוקלל הוא 9. טוב מאוד, כמעט מעולה. טוב מאוד, בין 1 ל-10 ביבי נתניהו מקבל 9 על הסכמי השלום, העם מרוצה על כך, מודה על כך ושמח על כך, ללא ספק. אז מזל טוב, יש פה ציון גבוה מאוד לביבי נתניהו על הסכמי השלום. מי ייתן ונמשיך לקבל ציונים גבוהים. תודה שהייתם איתנו, תראו אותו גם מחר,